מתחילה. הדוח שלי מבקש ככה. מתאריך ועד תאריך, התאריך של היום שווה today. פתח סוגריים, סגור סוגריים, קיבלתי את התאריך של היום, קליק וגרירה, יש לי תאריך. כמה סך הכל ימים עברו מהתאריך ועד התאריך? פשוט שווה זה מינוס כמה ימים עברו מהראשון לראשון 23? 319 ימים. בסדר? קליק, גוררת, יש לי חישוב, הכל בסדר. אני לא רוצה סך הכל ימים, אני רוצה סך הכל ימי עבודה. סך הכל ימי עבודה, פונקציה קטנה ונחמדה שקוראים לה Network Days. בסדר? Network Days מבקשת. Start Date, מה התאריך התחלה? ראשון לראשון, או אצלנו A4. מהו ה-End Date? עד התאריך, נכון, B4, פסיק, וכאן הוא מבקש ממני קוד של הולידייז. הקוד של הולידייז בישראל הוא 7. מה 7? מה כמה? 7. נגיד, זה הקוד, אפשר למצוא אותו באתר של מייקרוסופט.com. 7 זה הקוד של ישראל, מספר קוד לימי חופשה וחג בארץ. ואז הוא יוריד לי ויתן לי את סך הכל ימי העבודה שהיו מתאריך ההתחלה ועד התאריך שבחרתי עד היום. אם את רוצה את התאריכים... לא, אם אני רוצה את סך הכל ימי החופשה והחגים בישראל, אני חייבת לכתוב 7. בסדר? אם את רוצה את של סין, אז תחפשי באתר של מייקרוסופט.com מה הקוד של סין, של ישראל 7.